שלום לכולם. אני ממש מקווה שאתם מתאמנות על הריקודים שאני שולחת וככה שומרות קצת על השגרה. הכנתי היום ריקוד חדש, ממש ממש כיפי. בסוף הסרטון של ההדרכה אני כמובן אשלח את השיר ואותי רוקדת עם המוזיקה, שתוכלו להתאמן. טוב, אז מתחילים. יש לי עם רגל ימין 4 נקודות בסיבוב שלם מאחור. באותו זמן יד ימין שלי פתוחה באלכסון ויד שמאל על המותן. וזה נראה ככה. 1, 2, 3, 4. כשהגעתי חזרה לקדימה, יד ימין שלי עולה עוד קצת למעלה לנקודה ויורדת. ואז יד שמאל, נקודה, יורדת. מפה אני קופצת לרגליים סגורות. הידיים שלי עושות 1, 2, 3, 4. ותוך כדי אני יורדת למטה עם הרגליים בצורה הזו. 1, 2, 3, 4. ועולה. ביחד זה נראה ככה. 1, 2, 3, בום. עליתי למעלה בקפיצה בפיסוק, ואני מכניסה גל מצד שמאל וגל לימין. בואו נחבר מהתחלה. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מפה אני פותחת את רגל ימין עוד טיפה החוצה, ואני כאילו אוספת משהו מלמטה למעלה וסוגרת. ואותו דבר לשמאל, פותחת וסוגרת. יש לי שתי קפיצות, ימין, שמאל, קפיצה על רגל ימין כשרגל שמאל בועטת, ואני בעצם עכשיו נמצאת על הצד. אז שוב, היה לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לאסוף, לסגור, לאסוף, לסגור, קפיצה, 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 בום. יש? אז בואו נסיים, אנחנו ממש קרובות לסוף. עצרנו על הצד. מפה יד שמאל שלי נכנסת, כשהראש מסתכל עליה, וכשהיא יוצאת היא מחזירה את רגל שמאל, ואז רגל ימין נכנסת, אני מסתכלת על יד ימין ומחזירה אותה פנימה. אז היה לי, אני חוזרת טיפה אחורה, קפיצה, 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 להניח, בום, להחזיר, בום, להחזיר. מפה יש לי ידיים פתוחות למטה בפליה לימין, כשאני מעבירה אותם לשמאל אני מתרוממת, וכשהן מגיעות לשמאל אני שוב בפליה ומתרוממת, עושה סיבוב שלם עם הידיים ובום, מוציאה לימין. אז שוב, היה לי ימין, שמאל, סיבוב, לרדת שוב, אוקיי? מפה קופצים לרגליים סגורות, יש לי זריקה של יד ימין וסיימנו את הקומבו להיום, עד לפה. אז בואו נחזור על הכל מההתחלה. יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. קפיצה, בום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יש? מקווה שהצלחתם. אני כבר מצרפת את הסרטון שלי רוקד ריקוד עם המוזיקה, ואני מחכה לראות סרטונים שלכם עושות את הריקוד הזה. אוהבת, ניצן.